למשפחת ההורים החמה שלי, שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול, או בעצם בפגישה האחרונה שלנו, דיברנו על עקרון הנפרדות. היום נדבר על עקרון ההתפעלות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על ההורים של טליה. שכל הזמן דוחפים אותה להתאמן לנגן בפסנתר. אמא של טליה אומרת שהיא תהיה פסנתרנית גדולה, היא נורא מוכשרת. אבל טליה אומרת שהיא שונאת פסנתר ולא רוצה לגעת בזה. סוף סיפור. הורים יקרים, מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם מייעצים להורים של טליה במקרה הזה? שמה אמא אחת, מה את אומרת? לאמא של טליה שתעזוב את טליה ושאם היא, האמא רוצה לנגן בפסנתר שתלך ותנגן. אני מסכים איתך לגמרי. הורים יקרים, אנחנו הרבה פעמים דוחפים את הילדים שלנו ליותר מדי חוגים. ילדים הם לא מבוגרים, הם צריכים זמן פנוי, חופש, חופש לשחק, חופש לחלום, חופש להשתעמם, כן. ואתם יודעים שהדברים הכי יצירתיים, הורים יקרים, באים דווקא מהחופש של הילד ולא מזה שהוא עמוס. כשהוא עמוס לא באים שום רעיונות יצירתיים. החלק היצירתי גם אצלנו כמבוגרים בא מתוך חופש, מתוך פנאי, מתוך משחקיות, מתוך הלימה. ואסור לחבוט את זה אצל הילדים. מספיק להם בית ספר. לא צריך להמיס עליהם חוגים שהם לא רוצים אותם. ההורים של טליה, אתם איתי? הורים של טליה, אתם מתפעלים יפה מטליה, אבל לא מהדבר הנכון. תתפעלו מהדברים שהיא רוצה שתתפעלו מהם. ותזכרו גם את עקרון הנפרדות. אתם לא יכולים לכפות עליה דברים שהיא לא רוצה ולא מתאימים. ועכשיו הורים יקרים, אני רוצה להדגים לכם את עקרון ההתפעלות באמצעות הקשר שלנו. ההורים של טליה, אתם איתי? ההורים של טליה, אני מתפעל מכם עכשיו. באמת מתפעל מכם. כי אני מדמיין איך אתם יורדים מהפסנתר ואומרים לטליה את תחליטי מה תעשי בזמן הפנוי שלך וטליה שלכם אומרת אני לא רוצה לעשות כלום רוצה להשתעמם רוצה לשחק עם עצמי רוצה לחלום ואתם מתפעלים מהחופש שטליה לוקחת לעצמה להקשיב גם לעצמה להיות עם עצמה לשחק עם עצמה עם חברות ואתם מתפעלים מהדבר הנכון ולא מאוד עומס ועוד עומס ועוד עומס כמו מבוגרים וטליה שלכם מתחילה להתפעל מעצמה מהדברים שיוצאים ממנה כי אתם אפשרתם את המקום הזה וטליה שלכם תהיה ילדה מוצלחת עד כאן הורים יקרים עקרון ההתפעלות וזכרו להתפעל מכל הדברים שבבית ספר לא מתפעלים מהם מהחלימה של הילד מהשעמום שלו מהמשחקיות שלו מהחופש שהוא לוקח לעצמו תתפעלו כי זאת היצירתיות של הילד שלכם מכאן היא תצמח ומה הטיפ היומי? הורים יקרים, בואו נמשיך ככה באותו כיוון. שמעתם על חלומות בהקיץ? אתם מכירים את הילדים האלה שלא מקשיבים למורה והם חולמים? או שהוא עושה שיעורים וגומר אותם אחרי שעות כי הוא מבזבז זמן על לחלום? על מה הילד הזה חושב בזמן שהוא חולם? אני אגיד לכם, הורים יקרים, לילדים שלנו יש חלומות נפלאים בהקיץ שהם יוצרים אותם, הם במאים גדולים. כמו שדיברנו על חלומות, יש גם ביום חלומות בהקיץ. אלה חלומות ומחשבות של פיצוי שעוזרות לילד להתגבר על הכאבים היומיומיים שיש לו על האכזבות שלו מהחיים והנה הילד בחלום שלו הוא ספורטאי גדול ועומד על הבמה וכולם מראים לו והילדה אני לא יודע היא מלכת היופי וכולם מראים לה או היא זמרת גדולה הורים יקרים הילדים שלנו יצירתיים תגידו להם שאין להם מה להתבייש כי חלק גדול מתביישים אין להם מה להתבייש בחלומות האלה זה יצירה נפלאה שלהם שבה הם מפצים את עצמם, שבה הם אומרים לאן הם רוצים להגיע. שיכתבו את זה. שלא יספרו לכם אם הם מתביישים לספר על זה. אבל שיעריכו את זה בעצמם. כי זאת היצירתיות שלהם ולא כל ילד יכול לעשות את זה. להמציא לעצמו סרטים שהוא צופה בהם ונהנה מהם מאוד כפיצוי. עד כאן הורים יקרים הטיפ היומי. הסבירו לילדים שלכם שלחלומות שלהם יש טעם וערך. אולי שיחלמו אותם במקום ובזמן הנכון, אם אפשר, ואם לא, לא נורא. אבל החלומות שלהם יש טעם וערך, וזאת היצירתיות שלהם. היום דיברנו
על עקרון ההתפעלות. מחר נדבר על עקרון האמפתיה. מחכה לכם. להתראות.